בוא תקשיב, זה התחיל בהטאב, והיום זה קמפיין לבגדי ים. וואה. כן, כן. יאנה יוסף, שהייתה אחת מחמשת הפיינליסטים בגמר האח הגדול, מתחילה לגזור קופונים. הקיץ הזה כנראה יהיה שייך לה. תגיד יריב, אתה צפית בתמונות שלה? צפיתי, אני ים, חייב להגיד כן. יפהפייה אמיתית. יפהפייה, יודעת להצטער. אבל התמונות, לא יודע, לא... אין, זה עדיין לא שם. באמת? זה עדיין לא... מה זה? הלו? מי הייתם בכלל שתדברו ככה על יאנה? קוטי? איך עלית לשידור? אתה מתנים את השבוע, אתה מכיר את זה? מה? מי מכיר? דיברתם נגוע על יאנה. נגוע? מה כבר אמרנו? אמרתם. אתם חושבים שאם יאנה היא דוגמנית, אז היא לא יכולה להיות עם קוטי? זה ממש ממש לא מה שאמרנו, חבר יקר. רק אמרנו שהיא תעשה קמפיין לבגדי ים. הקמפיין? מה? מה זה בכלל קמפיין? אתה יודע שהיא חברה שלי, ואם תפגע בה, כאילו אתה פוגע בי. אתה מאיים עלינו בשידור חי, שאני אבין. איזה שידור? מה, צילומים של בגדי ים זה גם מוקלט בחי? קוטי, בוא תהיה איתנו, אני חושב שאתה לא הבנת אותנו, ואתה סתם כועס, באמת. מי כועס? פשוט קודם היא מוסלמית, אחרי זה היא רוסיה, ועוד עכשיו היא עושה פרסומות לבגדי ים של שמאלנים? די, נמאס, מה? אתה יודע, קוטי, את הדברים האלה תסגור פשוט מולה, אתה יודע, תדברו ביניכם. בסדר, אבל לא, אח גדול, אנחנו במתנים זה, אני אוהב אותה, זה קשה לי. קוטי, אנחנו לא האח הגדול, אנחנו מתנים את השבוע. מתנים את השבוע, אתה מבין? תוכנית רדיו. בסדר, פשוט זה לא יוצא לי כבר, אתה יודע, זה יוצא לי בלי להרגיש. מבין אותי אח גדול? וואי, הנה זה עוד פעם יצא לי, רבק. אז מה, אתה יודע, קוטי, בוא תהיה איתנו, תירגע, במה בכל זאת, אולי בכל זאת אנחנו יכולים לעזור לך במשהו, אם כבר אתה עלית לשידור ואתה איתנו. לא יודע, מה, היא חייבת לדגמן ביקיני? לא יכולה לעשות חומרי ניקוי, מעילים לחורף? שתהיה צנועה בכל זאת. כן, מה, למה לא? כסף אני אביא. אני אפרנס, כאילו אני רוצה שהיא תעבוד, אבל לא יותר ממני. שמענו שאתה הולך לקבל תוכנית בערוץ 24, סטייל אדלירז שדה, לא? מי? בוא, אל תגיד אותי באותו באותו משפט, הוא לקח לאייל את הבחורה, לא עושים את זה לאח. וואי, מצטער, שוב התחלק לי. אין לו כבוד, טוב, קוטי, תהיה חזק, אנחנו באמת מקווים שאתה ויאנה תפתרו את כל הבעיות שלכם. איזה בעיות? אין בעיות. רק תשמרו על הפה שלכם. שום בגדי ים ושום המיית. אתה יודע, זה לא קשור אלינו, קוטי, זה כבר פורסם בעיתונים, באינטרנט אני ראיתי את זה, נראה לי, אתה יודע, נראה לי מאוחר מדי, וכל הכעס הזה... תמשיך ככה, וגם אתה תהיה מאוחר מדי, הבנת? הבנתי אותך, אתה יודע מה... כדי שנסיים בכל זאת ברוח טובה, אולי אתה רוצה לבחור איזה שיר שנרגיש טוב, אתה יודע, לסיום, איזה שיר. יש לך את טיפת מזל? וואלה, קוטי, הרגע אנחנו ניגענו את זה, אולי משהו אחר? אז אני יכול לשיר משהו? נו, בסדר, אבל זריז, באמת, רק בשביל הרוח. זה על הלחן של משינה, עם נגיעות ירושלמיות ברקע. נשמע טוב, בבקשה. הנה, קבל, קבל. למה כולם את ינם שקעים? למה ליאנה כולם חופרים? חלס כבר, יאנה שלי. יאנה כמו זר, אני נרקומן, רק שתפסיק לדבר עם ערן. אך איזה צפתיים, אך איזה שדיים, אך גדול סדר לשם עדיים. יאללה ביתר, הוא אמר. קצת כעס, קוטי. טוב, תודה רבה לקוטי. אוהב אותה כאילו מרלין מונרו. ממש. תכלס יפה יותר. יאללה, תחזרו אלינו. אמרה לי לבושים. שאני גדול. אמרה לי שאני...